מזמור לדוד, הובו לאדוני בני אלים, הובו לאדוני כבוד ועוז. הובו לאדוני כבוד שמוי, השתחוו לאדוני בהדרס קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהודור, כל אדוני שובר הרוזים, וישבר אדוני עשר זי עלבונוין, ויחכידם כמו יגל לבונון וסיריון כמו אבן רעימים. כל אדוני חייצב לבויסש, כל אדוני יאכיל מדבר ויאכיל אדוני מדבר קודש. כל אדוני יחויל להיוליס, ויחשוף יאוריס, ובהיכלוי כולו ימי כבוד. אדוני לעם בול יושב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לימו ייתן, אדוני יברך אסמו יבשלום.